קידושין, דף כף א', מתחילים בעזרת השם, דף כף עמוד ב', שורה 18 מלמטה, במילים באמיני. אמר להם הקדוש ברוך הוא לישראל, כך מביא מדרש תנחומה, פרשת באר. חביבה עליי ארץ ישראל, ארץ ישראל חביבה בעיני הקדוש ברוך הוא, שקידשתי אותה מכל הארצות שבעולם. הארץ היחידה בעולם שנקראת ארץ הקודש היא ארץ ישראל. מכירת נדלן בארץ שחביבה בעיני הקדוש ברוך הוא. בארץ הקדושה זה לא כמו מכירת נדלן בארצות אחרות. כשאדם מוכר נדלן, נכסה דלא ניידי, קרקעות, בתים בארץ ישראל, יש הלכות מיוחדות. ממשיך המדרש שם ואומר, תדע לך, יהושע בן נון מנהיג את עם ישראל ומכניס אותם לארץ ישראל, עוברים את הירדן, כובשים את הארץ, ואז מחלקים את ארץ ישראל לפי שבטים. כל שבט מקבל את הנחלה שלו על פי הגורל. ברגע שכל שבט התיישב בנחלתו, אי אפשר פשוט מאוד שבן שבט אחד ילך ויקנה לתמיד שדה מנחלת שבט אחר. אומר המדרש, כשהייתה ארץ ישראל מתחלקת לשבטים, לא הייתה נחלה עוברת משבט לשבט, אלא נחלת כל שבט ושבט בפני עצמו, כל שבט היה בנחלתו. איש על מחנהו ואיש על דגלו. כשאדם כן היה צריך למכור נכס, אם זה שדה, אם זה בית, היו הלכות מיוחדות, ובעזרת השם אומר הרמב״ם גם יהיו בזמן בניין בית המקדש השלישי, שוב יהיו את ההלכות המיוחדות האלה, בזמן שעם ישראל לשבטיו נמצא בארץ ישראל, וארץ ישראל מתחלקת לשבטים, אז יש הלכות מיוחדות. כל 50 שנה יש שנת יובל, ורוב הנכסים חוזרים לבעליהם. נמצא שאדם שיושב בקרקע בארץ ישראל יודע שהוא יושב בקרקע של אבותיו ואבות אבותיו, דורי דורות, זאת הנחלה שלו. גם אם הוא מכר את הנחלה, היא חוזרת אליו ביובל, שנת היובל. כך זה ברוב הנחלות. יש מקרה מיוחד של אדם ש מחר בית בעיר שמוקפת חומה ממות יהושע בן נון. הערים האלה יש בהם קדושה גבוהה יותר מקדושת ארץ ישראל, כמו שמובא במשנה במסכת כלים, פרק א', משנה ו' והלאה. שם מפורטות דרגות הקדושה. ארץ ישראל מקודשת מכל העולם, ערים המוקפות חומה ממות יהושע בן נון מקודשות יותר משאר הערים של ארץ ישראל. אדם שיש לו בית בעיר המוקפת חומה ממות יהושע בן נון, צריך יותר זהירות כשהוא מוכר את הבית שלו. אומר ספר החינוך, מצווה שין מם, התורה לא רוצה שימכרו בית בעיר המוקפת חומה. ולכן כאין כנס כנסה התורה את המוכר מפני חיבת הארץ, כמו שאומר הקדוש ברוך הוא, חביבה עליי ארץ ישראל שקידשתי אותה מכל הארצות שבעולם, כנסו כנס שאדם שמוכר בית, אדם שמוכר בית בעיר המוקפת חומה ממות יהושע בן נון, יש לו שנה אחת לקנות בחזרה את הבית מהקונה. אבל אם הוא לא קנה את הבית תוך שנה, היא פשוט
יוצאת מרשותו לנצח, לצמיתות, והיא נשארת בידי הקונה. היא לא חוזרת ביובל. אם כן, נמצא שבנכסים שבארץ ישראל ישנם שני סוגים. יש שאר ערי ארץ ישראל, שאר השדות של ארץ ישראל, ויש ערי חומה. בערי חומה נראה שמדברים רק על בתים, בית מושב עיר חומה. כנראה שלא כל כך שייך במציאות שיהיו שדות בעיר המוקפת חומה. בדרך כלל השדות נמצאות מחוץ לעיר. לא כל כך ראינו שמדברים על שדה בעיר המוקפת חומה, אלא מדברים על בתים בעיר המוקפת חומה ונכסים בערים אחרות שהן אינן מוקפות חומה או בשדות. יש הבדל קטן בין אדם שמוכר שדה, מה שנקרא שדה אחוזה, שזה ירושה אצלו מאבותיו ואבות אבותיו, לבין אם הוא מוכר בית, מה שנקרא בתי החצרים, בית בשדה אחוזה. בית לא בעיר המוקפת חומה ממות יהושע בן נון. רוב ההלכות, כמעט כל ההלכות, שוות בין אדם שמוכר שדה אחוזה לבין בתי חצרים, בית לא בעיר המוקפת חומה. יש הבדל אחד, שאדם שמוכר שדה, שנתיים הוא לא יכול לבקש את השדה לגאול את השדה בחזרה מהקונה. כמעניין שני תבועות ימכור לך, אבל אדם שמוכר בית בעיר שאינה מוקפת חומה, מה שמכונה בתי החצרים, יכול מיד לקנות בחזרה את הבית. בין שדה אחוזה, בין בתי חצרים, חוזרים לבעליהם ביובל, אם הוא לא קנה אותם עד היובל. לעומת בית מושב עיר חומה, כמו שאמרנו, שאינה חוזרת ביובל. יש לך שנה לגאול, לקנות בחזרה את הבית. אם לא קנה, הבית נשאר בידי הקונה לצמיתות. עוד עניין אחד בנדלן בארץ הקודש שנעסוק בו לפני שנלך וככה נתמקח בדינים המיוחדים שיש בשדה אחוזה, בתי החצרים, בית מושב עיר חומה. נדבר על מקרה רביעי שעוסק באדם שמקדיש שדה אחוזה, מקדיש את זה לבית המקדש, שהוא יכול לפדות את השדה בחזרה מידי הגזבר של בית המקדש, אבל אם הוא לא פדה את השדה, כשמגיע שנת יובל, השדה לא חוזרת אליו, אלא היא מתחלקת לכהנים שנמצאים באותו זמן במשמר בבית המקדש. מביאה הגמרא ספק בסדרת הספקות שהתחילה בשורה הראשונה מהשורות הרחבות כאן בדף חף עמוד ב', שהסימן היה עבד בית חצאין, בית עבד קרובים, שמדברים כאן על סדרה של ארבע שאלות. שתי שאלות לעניין חצאין, עבד בית, ושתי שאלות לעניין קרובים, בית עבד. את השאלה הראשונה כבר שאלנו ועסקנו בשאלה הזאת, לעניין האם עבד אפשר לפדות אותו לחצאין, לא נחזור על זה. וכעת אנחנו עוברים לשאלה השנייה בסדרה. בית, האם אפשר לפדות אותו לחצאין? באה מיני רב הונה בר חיננה, הוא שאל שאלה מרב ששת. אחד שיש לו בית בעיר המוקפת חומה בארץ ישראל, בזמן ששנות היובל נוהגות כתיקונם, כל 50 שנה זה שנת יובל, שהיובל היה נוהג בזמן שכל השבטים של עם ישראל היו בארץ ישראל. זה היה בזמן בית המקדש וגם לפני. באותה תקופה, אדם שמוכר בית
בבתי ערי חומה. יש לו שנה אחת לקנות בחזרה את הבית. אין לו את מלוא הסכום. קיבל את הכסף מהקונה והיה צריך לשלם חובות או סיבה אחרת, וכעת אין לו את מלוא הסכום לפדות את הבית כולו. האם הוא יכול לתת את החצי למוכר ולגאול חצי מהבית? האם הוא נגאל לחצאין? או לא, אינו נגאל לחצאין. או שאתה גואל, קונה בחזרה את הבית כולו, או שאתה לא קונה בכלל. מצד אחד אפשר לומר, אולי נלמד גזרה שווה. כתוב על מי שמוכר בית בערים המוקפות חומה, ימים תהיה גאולתו. שנה שלמה הוא יכול לקנות ולגאול בחזרה את הבית. כתובה המילה גאולתו. וגם לעניין מי שמוכר שדה אחוזה, כתוב הוא מצא כדי גאולתו. כתובה המילה גאולתו. אולי נלמד גזירה שווה משדה אחוזה גמר. מה שדה אחוזה? אומרת התורה שצריך והשיגה ידו ומצא כדי גאולתו. צריך שתהיה לו מלוא, שיהיה לו מלוא הסכום של גאולת השדה כולה. הוא לא יכול לגאול לחצאין. היא אינה נגאלת לחצאין. אולי על ידי גזרה שווה נלמד אף היי גם בית בערי חומה, נמי אינו נגאל לחצאין. זה צד אחד. צד שני, או דילמה, לא. לא לומדים את הגזירה השווה הזאת, אלא איך הדגלי, בשדה אחוזה שהתורה גילתה מפורש שהוא אינו ניגל לחצאין, גלי, שם באמת התורה הדגישה את הדבר הזה, ורק שם זה שייך. אבל לעניין בית בערי חומה, איך הדלא גלי, שהתורה לא גילתה מפורש שהוא אינו ניגל לחצאין, לא גלי, התורה לא גילתה את זה, ולכן הוא כן ניגל לחצאין. זאת השאלה ששאל רב הונא בר חיננה את רב ששת. הגמרא מביאה תירוץ שזה תלוי בוויכוח בין רבי שמעון לבין חכמים. אמר לי רב ששת, ממדרשו של רבי שמעון בר יוחאי, מהדרשה שלו, נשמע שמי שרוצה לגאול חצי מהבית בערי חומה, יכול. זה באמת המסקנה שלפי רבי שמעון, אפשר כן לגאול לחצאין בית בבתי ערי חומה. אבל יש כאן עוד דבר שילווה אותנו בעזרת השם בהמשך. האם כשהפודה, הגואל, זה שקונה בחזרה את הקרקע, כשאין לו מעות לפדות את הקרקע, האם הוא יכול ללוות כסף ממישהו אחר? כדי לגאול את הקרקע? כל אחד ששומע את השאלה הזאת מתפלא, למה שתהיה בעיה? למה שהתורה תגביל את האדם מאיזה מקומות הוא יביא את הכסף כדי לגאול את הקרקע? אלא שמצאנו לעניין שדה אחוזה שהתורה אומרת והשיגה ידו ונגאל, שהוא צריך שתשיג ידו כדי גאולתו. צריך שיהיה לו מספיק כסף מעצמו בלי לקחת הלוואות מאחרים. רק ככה הוא יכול לפדות, לגאול שדה אחוזה. השאלה היא, האם לעניין בית בערי חומה אפשר ללוות כסף ולגאול מה שנקרא לווה וגואל? וכן, האם גואל לחצאין, שזאת השאלה המקורית שבה אנחנו כעת עוסקים, האם אפשר לגאול חצי מהבית כשאין לו את מלוא הסכום? אז מהמדרש שדרש רבי שמעון, אנחנו לומדים שלעניין מי שבא לגאול בית בבתי ערי חומה, יש לו את שני הדברים שמקלים עליו. הוא גם לווה וגואל, וגם גואל לחצאין. איך אתה רואה את זה בדבריו של רבי שמעון? דתניא ברייתא. כאן אנחנו מדברים על מקרה שבו אדם לא מכר את השדה למישהו, אלא הקדיש את השדה לבית המקדש. אומרת התורה, אם בעל השדה גאול או יגאל את השדה,
אז היא חוזרת אליו. אבל למה צריך לכתוב לשון כפולה? זה מלמד שהוא יכול ללוות כסף מאחרים ולגאול וגואל. או גואל אפילו לחצאין. אפשר גם את שניהם, הוא יכול גם ללוות וגם לגאול רק חצי מההקדש. טוב, כאן בא רבי שמעון ודורש את הדרשה שלו. במרחבי השס ידועה שיטתו הנפלאה של רבי שמעון בר יוחאי, שדורש את טעמו של המקרא. בוא נבין למה התורה אומרת את מה שהיא אומרת. ועל פי הדרך שלו, הוא דורש גם כאן. טעם של הפסוק. מה טעם שמצאנו שמי שמקדיש שדה לבית המקדש, כל כך הולכים ומקלים עליו לפדות את השדה בחזרה? מה הטעם של הפסוק? מה הטעם של המקרא? אומר רבי שמעון, לפי שמצינו במקרה הזה של אדם מוכר שדה אחוזה, ששם הוא לא כל כך אומלל, אדרבה, יש לו זכויות מפליגות. איזה מין דבר נפלא שהאדם מכר שדה, ואחרי כמה וכמה שנים השדה חוזרת אליו. מגיעה שנת יובל, השדה חוזרת אליו. אז לא כל כך מרחמים עליו, ולא כל, לא כל כך מקלים עליו במהלך השנים עד היובל, שיהיה לו יותר אפשרויות לגאול ולקנות בחזרה את השדה. שהרי הוא פה כוחו, שהרי אם הגיע היובל ולא נגאלה השדה, היא חוזרת אליו, היא חוזרת לבעלה, לבעליה ביובל, אז לא כל כך מרחמים עליו, והוא רק כוחו, החמרנו עליו, שהוא אינו לווה כסף מאחרים וגואל, וגם כשהוא גואל, הוא אינו גואל לחצאין. אבל מקדיש, זה סיפור אחר, זה סיפור אחר, אין לו זכויות כמעט. תחשוב על המקדיש הזה שהלך והקדיש את השדה שלו לבית המקדש. כשתגיע שנת היובל, אם הוא לא יפדה את השדה עד אז, הוא לא יראה את השדה, היא לא תחזור אליו. אולי הוא יוכל לקנות את השדה, אבל היא לא תחזור אליו. להיות נחלתו, שתחזור להיות שדה האחוזה שלו. אלא, כשתגיע שנת יובל, השדה פשוט מתחלקת לכהנים. מחלקים אותה לכהנים שעובדים באותו שבוע של יום הכיפורים בבית המקדש. ביום הכיפורים של שנת היובל. ומכיוון שהוא רק כוחו, שאם הגיע היובל והשדה לא נגאלה, יוצא על הכהנים בשנת יובל. לכן פה מרחמים עליו, מקלים עליו שיוכל לפדות את השדה, אפילו בדרכים מיוחדות. יופה כוחו שלווה וגואל, אין לך, אין בעיה, כך הלוואה וכך תגאל. אין לך את מלוא הסכום, גואל לחצאין, אפשר לגאול גם חצי. אם כן, עד כאן הדרשה של רבי שמעון. רבי שמעון בר יוחאי מביא את הטעם של הפסוק, שזה באמת מובן וממש ערב לכך הטעם הזה. אומר רב ששת, מאותו טעם, בוא נתבונן כעת בשאלה שלך, רב הונה בר חיננה, לעניין מוכר בית בבתי ערי חומה, רחמנות. אם תוך שנה המוכר לא קונה בחזרה את הבית, היא תישאר בידי הקונה. היי מוכר בית בבתי ערי חומה, גם כן נמי, הואיל והוא רק כוחו, שמלאה לו שנה אחת תמימה, וה... קרקע לא נגאלה, נחלט, נשאר הבית לקונה לעולם. אז גם כאן, יופה כוחו, תיפה את כוחו, תקל עליו לפדות, לגאול את הבית, שלווה וגואל, שיוכל לקחת הלוואה, וגואל החצאין, אם אין לו את מלוא הסכום, לפחות שיגאל את חלק. רב ששת אומר, שלפי דעת רבי שמעון בר יוחאי, מוכר בית
בבית מושב עיר חומה, לווה וגואל וגואל לחצאין לפי דעתו של רבי שמעון בר יוחאי. הביאה הגמרא דבר שהוא כמו קושייה על רב ששת, אבל בסוף זאת לא קושייה, אלא זה פשוט דעה אחרת, דעת חכמים. הייתי והשיבו על רב ששת מדברי ברייטה. ברייטה הזאת היא כמו דעת חכמים שלא דורשים את טעמו של הפסוק, אלא הם הולכים באופן של בוא נראה באיזה מקום התורה מקלה ובאיזה מקום התורה מחמירה. ואם התורה מחמירה, זה אומר שצריך להחמיר שם בכל דבר, כמו הכללים הקבועים שהתורה נדרשת בהם. מביאה הברייתא, אדם שמקדיש שדה לבית המקדש, אומרת התורה, אם גאול יגאל, אם הוא רוצה לפדות את השדה, למה צריכים לכתוב לשון כפולה? זה מלמד שמקלים על הגאולה. לווה וגואל, וגואל החצאין, והתורה הייתה חייבת לכתוב את זה, שמקלים על מקדיש שדה אחוזה בשני דברים, גם שהוא יכול לקחת הלוואה, וגם שהוא לא חייב לבדות את השדה כולה, אלא הוא יכול לבדות את חלקה. כי אם לא הדרשה הזאת, שיכול והלא דין הוא, היה אפשר ללמוד קל וחומר, שנאסור את אפשרות לקיחת ההלוואה לפדיעת השדה שהוקדשה, או פדיעת חלקה של השדה. היינו יכולים ללמוד קל וחומר. מה קל וחומר? ומה מי שמוכר שדה אחוזה? מוכר שדה אחוזה, שיופה כוחו, מקלים עליו, תורה מקלה עליו, שהשדה חוזרת אליו ביובל. אם הגיע היובל ולא נגאלה, חוזרת לבעליה ביובל. ואף על פי שהתורה מקלה עליו, תראה, יש מקומות שהוא חמור, הוא רק כוחו שאינו לווה וגואל, והוא אינו גואל החצאין. אז כל שכן מקדיש שהוא חמור יותר, שהוא רק כוחו, שאם הגיע יובל ולא נגאלה השדה, היא לא חוזרת לבעליה, אלא יוצאה ומתחלקת לכהנים שעובדים באותו שבוע של יום הכיפורים של שנת היובל. אז אם כן, אינו דין, לא קל וחומר הוא שנחמיר עליו שהוא רק כוחו, שגם אינו לווה וגואל וגם אינו גואל החצאין? אז על ידי הקל וחומר הזה היינו יכולים לומר שהמקדיש שדה אחוזה אינו לווה וגואל ואינו גואל החצאין. בהמשך הגמרא תנסה לדחות את הקל וחומר, בגמרא תעמיד את הקל וחומר בחזרה, הקל וחומר בסוף נשאר, אבל בגלל הקל וחומר הזה היינו סבורים שהמקדיש שדה אחוזה נחמיר עליו שאינו לווה וגואל ואינו גואל החצאין. לכן התורה הייתה חייבת לכתוב אם גאול יגאל, כדי ללמד שבהקדש כן מקלים על המקדיש שהוא לווה וגואל וגם גואל החצאין. ואם תשאל, אפשר לדחות את הקל וחומר, למה אתה אומר שמקדיש שדה אחוזה הוא חמור ומוכר שדה אחוזה הוא קל? יש דבר שמוכר שדה אחוזה הוא יותר חמור ממקדיש שדה אחוזה. מה למוכר שדה אחוזה? שכן, אדם מכר שדה, שדה אחוזה, שנתיים הוא לא יכול לבוא אל הקונה ולבקש ממנו שהוא רוצה בחזרה לקנות את השדה. מספר שני תבואות תמכור לך. שנתיים אי אפשר לפדות את השדה בחזרה. רק אחרי שנתיים אפשר. אז אם כן, הוא רק כוחו, יש כאן דבר שחמור מוכר שדה אחוזה, שאי אפשר לגאול אותו מיד. ולכן החמרנו עליו חומרות נוספות, כתורה שהתורה מחמירה.
במוכר שדה אחוזה, שאי אפשר לגאול מיד בשנתיים הראשונות, אז מחמירים גם שאינו לובה וגואל, ואינו גואל לחצאין. תאמר במקדיש שדה אחוזה, שיופה כוחו, הקדשת שדה לבית המקדש, מיד, רגע אחר כך, אתה יכול לבדות אותו, את השדה בחזרה. יופה כוחו להיגאל מיד, אולי גם נייפה את כוחו שהוא יהיה לובה וגואל וגם גואל לחצאין. ואם כן, נדחה קל וחומר, אז בשביל מה צריך ללמוד מפסוק שמקדיש לובה וגואל וכן גואל לחצאין? הרי אין לנו שום קל וחומר מניין ללמוד שהוא אינו לובה וגואל ואינו גואל לחצאין. תרץ את הברייתא. הקל וחומר עומד עדיין על מקומו. למה? מה שאתה טוען שיש חומרה במוכר שדה אחוזה, זה לא מספיק סיבה שבשביל זה הוא אינו לובה וגואל ואינו גואל לחצאין. שהרי מוכר בית בבתי הרי חומה יוכיח שאף על פי שיופה כוחו בזה שאפשר לגאול אותו מיד, הרי מיד אחרי שמוכרים בית בבתי הרי חומה אפשר לבדות את זה בחזרה, אלא שהזמן הוא רק עד שנה, אבל לעניין זה שאפשר לגאול מיד, זה שייך גם במוכר בית בבתי הרי חומה. ואף על פי שיש בו את הקולה הזאת, אין לובה וגואל, והוא אינו גואל לחצאין. אותו דבר גם נאמר לגבי מקדיש, שאפילו שיקלו עליו שהוא גואל מיד, אינו לובה וגואל ואינו גואל לחצאין. לכן היינו צריכים ללמוד מהפסוק, ואם גאול יגאל, שהוא כן לובה וגואל והוא כן גואל לחצאין. מכל מקום אומרת כאן הברייתא, מוכר בית בבתי הרי חומה יוכיח, שמה הדין שלו לעניין גואל החצאין? שאפשר לגאול חצאין. אז אם כן רואים כאן ברייתא מפורשת, לא כמו דבריו של רבי שמעון, שאומר שמוכר בית בבתי הרי חומה אינו גואל החצאין. ותרץ את הגמרא, נכון, הברייתא הזאת באמת היא כמו דעת חכמים, לא קשיא, זה לא סותר. זה לא סותר, כי הברייתא הזאת, זה כמו דעת רבנן, שהם דורשים את התורה, לא שיש כאן איזה טעם של הפסוק, שמחמירים במקום אחד, מנסים להקל עליו במקום אחר, אלא לפי הכללים שהתורה נדרשת בהם. ואם מצאנו שמחמירים במוכר בית בבתי הרי חומה, שהוא יכול לגאול את השדה רק שנה אחת, אז מחמירים גם ולומדים גזרה שווה ממוכר שדה אחוזה, שהוא אינו לווה כסף כדי לגאול, וגם לא יכול לגאול רק חצי. לעומת זאת, הברייתא הקודמת שדרש רבי שמעון, זה כמו דעתו שהוא כן לומד את הטעם של המקרא, ואם מצאנו שהתורה מחמירה שאפשר לגאול בית בערים המוקפות חומה רק בשנה הראשונה למכירת הבית, אז לכן התורה באה ומקלה על הדרך, כיוון שאפשר לגאול את הבית רק שנה אחת, אז נותנים לו את האפשרות גם ללוות כסף כדי לגאול את הבית, וגם לגאול לפחות חלק מהבית. ובזה גם כן אפשר להבין את הסתירה בין שתי הברייתות, כי תנא אחד, הברייתא אחת אומרת כמו דעת רבי שמעון, שמי שמוכר בית בערי חומה הוא יכול ללוות וכך הוא גואל את הבית, וכן הוא גואל חלק לחצאין, וברייתא אחרת תנא אידך כמו דעת חכמים שהוא אינו לובה וגואל ואינו גואל לחצאין, וגם זה לא קשיא, כי הברייתא שאינו לובה וגואל ואינו גואל לחצאין זה כמו דעת רבנן, הברייתא שהוא כן לובה וגואל והוא כן גואל לחצאין זה דעת רבי שמעון. מביאה הגמרא סימן כדי שנוכל לזכור את השמות של החכמים שמדברים במשא ומתן בהמשך דברי הגמרא. הסימן הראשון חרש מדבר על מה שאמר רב אחא ברי דה רבא לרב אשי, חט זה רב אחא, רש זה רבא ושין זה רב אשי. הסימן חבש מדבר על המשך מה שאמר רב אחא סבא לרב אשי, שהחטא גם כאן זה רב אחא, הוות מרמז על סבא והשין מרמז שוב פעם על רב אשי.
והסימן במילה זמן מרמז על החכמים שמדברים בהמשך, מרזות רבי ברייד רב מרי ורבינה. הזין זה רב זוטרה, מר זוטרה, המם זה רב מרי, והנון זה רבינה. בברייתא אמרנו שהתורה הייתה חייבת לכתוב פסוק מיוחד שהמקדיש שדה האחוזה לבית המקדש יכול לקחת הלוואה כדי לפדות את השדה בחזרה, ויכול לפדות גם חצי מהשדה ממה שכתוב עם גאול יגאל. ואז שאלה הברייתא, בשביל מה צריך פסוק? הברייתא הסבירה שבלי הפסוק היינו לומדים מקל וחומר שאי אפשר ללוות ולגאול, ואי אפשר לגאול לחצאין. מה הקל וחומר? מה מי שמוכר, לא מקדיש, אלא מוכר שדה אחוזה, שמקלים עליו? אם הוא לא פדע את השדה, היא חוזרת אליו ביובל. בכל זאת רואים אצלו חומרה, שהוא אינו לווה וגואל, ואינו גואל החצאין, כל שכן מי שמחמירים עליו. דיינו המקדיש שדה אחוזה, שאם הוא לא פודה, השדה לא חוזרת אליו ביובל, כל שכן שהוא אינו לווה וגואל, ואינו גואל החצאין. ואז הברייתא הביאה הדחייה לקל וחומר. מה ל... מוכר שדה אחוזה שיש בו חומרה בזה שאי אפשר מיד לפדות בחזרה, אי אפשר מיד לקנות בחזרה את השדה, אלא צריכים להמתין שנתיים. לכן מחמירים עליו גם שהוא אינו לווה וגואל ואינו גואל החצאין. לעומת מקדיש שדה אחוזה שיכול מיד לפדות, ואולי אצלו לא נחמיר ונאמר שהוא כן לווה וגואל והוא כן גואל החצאין, ואם כן הוא צריך פסוק גאול יגאל. לכן אמרנו שעדיין יש קל וחומר. למה? כי מוכר בית בערים המוקפות חומה יוכיח שאף על פי שגם הוא יכול לגאול מיד, לקנות מיד את הבית בחזרה, אף על פי כן הוא אינו לווה וגואל ואינו גואל החצאין. וזה בעצם הדעת חכמים שסוברים שמוכר בית בבתי הרי חומה אינו גואל החצאין. עכשיו מביאה הגמרא את המשך הדיון על הקל וחומר הזה. אמר לרבך ברדה רבה לרבה אשי, איקה למפרח, אפשר לדחות את הקל וחומר. כי מה למוכר בית בבתי הרי חומה, אתה אומר שהוא קל בזה שהוא יכול מיד לפדות, אבל למשך כמה זמן הוא יכול? הוא רק כוחו, כן, הוא רק כוחו, שהוא אינו יכול להיגאל לעולם, אלא רק בשנה הראשונה. ולכן החמירו בו שהוא אינו נגאל על ידי הלוואה, והוא אינו נגאל לחצאין. תאמר במקדיש שדה שיופה כוחו להיגאל עד היובל, שזה נקרא לעולם, לעולמו של יובל. אז אולי גם כן נקל עליו שהוא יכול ללוות ולגאול ולגאול לחצאין. אמר לרבך סבא לרבה אשי, צריך את הפסוק עם גאול יגאל. משום שיש לנו קל וחומר. דיקה למימר, על הפרחה שאתה מנסה לפרוח את הקל וחומר, אפשר לומר, נהדר דינה, וחזר הדין. תיתי ומהצד, נלמד, מקדיש, שדה אחוזה, משתי מקומות, שני מקומות. צד השווה גם אם מוכר שדה אחוזה, וגם אם מוכר בית בערי חומה. שניהם לא יכולים ללוות כסף כדי לפדות, ושניהם לא יכולים לפדות חצי, ונלמד בצורה הזאת. מוכר שדה אחוזה יוכיח, שאפילו שיופה כוחו, שהוא יכול להיגאל לעולם, מחמירים ואינו לווה וגואל ואינו גואל החצאין. ואם תפרוך מה למוכר שדה אחוזה שכן הוא רק כוחו שהוא אינו יכול להיגאל מיד אלא רק אחרי שנתיים, ולכן החמרנו עליו שהוא אינו לווה וגואל ואינו גואל החצאין, אבל מקדיש שיכול לגאול מיד יכול אולי גם לגאול החצאין, על זה נתרץ מוכר בית בבתי הרי חומה יוכיח שאף על פי שאפשר לקנות מיד בחזרה, הוא אינו לווה וגואל ואינו גואל לחצאין. וחזר הדין. כי תפרוך ותאמר על מוכר בית בתי הרי חומה, מצד שני, יכול לבדות רק שנה אחת. אז אז אני אגיד לך, מוכר שדה אחוזה יוכיח שיכול לבדות לעולם. חזר הדין.
רואים שאין החומרה של זה כמו החומרה של זה, לא ראי זה כראי זה. מוכר שדה אחוזה, מוכר בית בתי הרי חומה, כל אחד יש לו חומרות אחרות, והחומרה של כל אחד מהם היא לא הסיבה שמחמירים בו גם כן שאינו לווה וגואל ואינו גואל החצאין, אלא מה הצד השווה שבשניהם? שנגאלין, אפשר לפדות אותם, ואין לווה וגואל, ואין גואל החצאין. אף אני אביא וילמד את המקדיש שנגאל, ואני אומר שהוא גם אינו לווה וגואל, ואינו גואל החצאין. כדי שלא נאמר כך, צריך את הפסוק, עם גאול יגאל, שמקדיש כן לווה וגואל וכן גואל החצאין. נסע גמרא בכל זאת לשאול, אמר לי מרזרות רב ריידר, רב מרי לרבין, העיקה למפרח, עדיין אפשר לפרוח. מה להצד השווה שבשניהם, גם מוכר שדה אחוזה וגם מוכר בית בערי חומה, שכן הוא רק הוכם להיגאל בשנה השנייה. המוכר שדה אחוזה, בשנתיים הראשונות לא יכול לפדות. אז בשנה השנייה הוא לא יכול. בית, זה לגבי שדה אחוזה. בית בערי חומה, גם בשנה השנייה כבר לא יכול. הוא יכול רק בשנה הראשונה. אז בשנה השנייה שניהם לא יכולים לפדות. אז הוא רק הוכם. לכן החמרנו עליהם, אולי זאת החומרה, מי שלא יכול לפדות בשנה השנייה למכירה, אינו לווה וגואל, ואינו גואל החצאין, אבל, תאמר במקדיש שדה, שיופה כוחו להיגאל בשנה השנייה, אולי נקל עליו שהוא גם לווה וגואל וגם גואל החצאין, ואם כן לא צריך את הלימוד של גאול יגאל, אמר לי רבינה, לא, משום דעי קלה ממר, אפשר לומר עבד עברי, שנמכר להיות עבד לגוי, לעובד כוכבים יוכיח, שאצלו מצאנו שיופה כוחו, הוא יכול להיגאל בשנה השנייה, ובכל זאת נאמר עליו שהוא אינו לווה וגואל, ואינו גואל החצאין. אם כן אותו דבר מקדיש, היינו אומרים שהוא אינו לווה וגואל, ואינו גואל החצאין, בשביל זה צריך פסוק, עם גאול יגאל, כדי ללמד שאפשר כן. כאן אנחנו בעצם סיימנו את הספק הראשון, לשיעור של היום, האם המוכר בית בעיר המוקפת חומה יכול לגאול חצי גואל החצאין או לא, והבאנו שזה ויכוח בין רבי שמעון שסובר שאפשר, לבין חכמים סוברים שאי אפשר. כאן הגמרא עוברת לשתי השאלות הנוספות בסדרת השאלות לעניין גאולה על ידי קרובים. קרובי משפחה של המוכר, האם הם יכולים לפדות את מה שהקרוב שלהם מחר. שאלה הראשונה לעניין בית בעיר המוקפת חומה. באמיני רב הונה ברכיננה הוא שאל מרב ששת. המוכר בית בבתי ערי חומה, ובאים קרובי המשפחה ורוצים לפנות אל הקונה בשנה הראשונה שעדיין אפשר לקנות בחזרה את הבית, ובעל כורחו לקנות בחזרה את הבית. האם נגאל לקרובים או אינו נגאל לקרובים? מצד אחד, הרי למדנו מקודם גזרה שווה, כתוב גאולתו במוכר בית בבתי ערי חומה, והייתה גאולתו עד תום שנת ממכרו, ימים תהיה גאולתו, וכתוב גאולתו בשדה אחוזה, והשיגה ידו ומצא כדי גאולתו, ואם כן נלמד גזרה שווה, משדה אחוזה גמר, מה שדה אחוזה אינה נגאלת לחצאין, אתה רואה מצד אחד שאי אפשר לקנות ולפדות בחזרה חצי מהשדה, ומצד שני נגאלת לקרובים, כמו שהפסוק אומר שם, הוא בא גואלו הקרוב אליו וגאל את ממכר אחיו. כמו שנאמר שם בפרשת באר. אז אותו דבר, על ידי גזירה שווה, נאמר, הף היי נמי, גם מי שמוכר בית בערי חומה, אנחנו יודעים שלפי דעת חכמים, והשאלה הזאת היא לפי דעת חכמים, שסוברים ש... המוכר בית בערי חומה אינו נגאל לחצאין, נאמר ונגאל לקרובים, שיהיה אפשר לפדות על ידי קרובים. זה צד אחד, עוד דילמה מצד שני, כי כתיב הגאולה, המילה גאולתו שנאמרה בשדה האחוזה, בחצאין הוא דכתיב, זה כתוב רק לעניין שהיא אינה נגאלת לחצאין, כתוב שם הוא מצא כדי גאולתו, כל גאולתו ולא חציו. לעניין זה אנחנו באמת אומרים את הגזרה שווה גם למוכר בית בבתי ערי חומה. אבל בעניין גאולת קרובים לא כתיב, לא כתוב על לשון גאולה, אז אולי נאמר שלעניין זה לא נלמד ממוכר שדה אחוזה. אז רב ששת השיב, אמר לי, המוכר בית בבתי ערי חומה אינו נגאל לקרובים.
אז הוא הקשה עליו מברייתא, הייתי ואי. הפסוק אומר, ובכל ארץ אחוזתכם, גאולה תיתנו לארץ. הפסוק הזה בא לרבות, מי שמוכר בתים, ומי שמוכר עבד עברי, או עבד עברי שנמכר, שקרובים יכולים לגאול ולפדות את הבתים ואת העבד העברי. וצריך באמת להבין איזה בתים הקרובים גואלים ואיזה עבד עברי הקרובים גואלים. אז קודם כל אנחנו דנים לעניין בתים. מי לאו, וכי הברייתא שאומרת בתים היא לא מתכוונת בתי ערי חומה, ורואים שהם נגאלים על ידי קרובים, אז איך אתה אומר שהם אינם נגאלים על ידי קרובים? תרץ הגמרא, לא זה הכוונה. אלא הכוונה לבתי החצרים. זאת אומרת, בית בעיר שאינה מוקפת חומה. שואלת הגמרא, על בתי החצרים מפורש כתוב, בעד יכתיב בהו, על שדה הארץ יחשב שהם כמו שדה אחוזה. אז הם נגאלים לקרובים, כמו שנאמר לעניין שדה אחוזה. התורה כותבת על, על בתים שהם לא בערים המוקפות חומה, זה נקרא בתי החצרים, שיש להם דין כמו שדה אחוזה. כמו שאמרנו, יש הבדל אחד ביניהם, ששדה אחוזה שנתיים ראשונות אי אפשר לפדות בחזרה, בתי חצרים גם השנתיים הראשונות אפשר לפדות בחזרה. אבל מכל מקום, איך אתה אומר שמה שכתוב כאן שבתים אפשר להיגאל על ידי קרובים, שדורשים את זה מגאולה תיתנו, כשאתה מדבר על בתי חצרים, הרי על בתי חצרים בעד יכתיבו, הוא כתוב מפורש על שדה הארץ יחשב שהם כמו שדה אחוזה, וכמו ששדה אחוזה נגאלת על ידי קרובים, גם זה נגאל על ידי קרובים. עונה הגמרא, צריך שני פסוקים לבתי חצרים. ומה שכתוב בפסוק ההוא של בכל ארץ אחוזתכם גאולה תיתנו לארץ, זה בשביל לקובעו חובה שהקרובים מחויבים לפדות את השדה שהקרוב שלהם מחר. וכמו דעתו של רבי אליעזר, אליבא דרבי אליעזר לתניא ברייתא, הפסוק אומר שאם אדם מכר שדה, הוא בא גואלו הקרוב אליו, הקרוב משפחה הקרוב אליו, וגאל את ממכר אחיו. לפי דעת רבי יהושע, שזו הדעה הראשונה כאן בברייתא, יש רשות, זאת אומרת הוא לא חייב אותו קרוב לגאול את ממכר אחיו. אתה אומר רשות, או אינו אל החובה, תלמוד לומר, פסוק אומר, ואיש כי לא יהיה לו גואל. אם המוכר אין גואל שיכול לפדות בשבילו את השדה, אז השדה נשארת אצל הקונה עד היובל, ואז היא חוזרת למוכר. ונשאלת השאלה, וכי יש אדם בישראל מיורשי הארץ שאין לו גואלים? יש לך בן אדם שהוא יהודי, מאלה שירשו את ארץ ישראל, מאלה שנחלו את ארץ ישראל, שאין לו קרובים? הרי היורשים של האדם הם הקרובים שלו. אם יש לו קרובים, בנים, אז הבנים יורשים אותו. אין בנים, יש בנות, הבנות יורשות אותו. אין בנים ואין בנות, אז האבא יורש. אם אין אבא, האחים. אין אחים, אז הולכים דור אחד למעלה, הסבא. אין סבא, אז בניו, נכדיו, הבני דודים שלו, של אותו מוריש. ואם אין גם את זה, אז בני דודים שניים, בני דודים שלישיים. תמיד עולים למעלה, לאבא, לסבא, לסבא רבא, עד יעקב אבינו. תמיד כל אחד מעם ישראל בסופו של דבר יש לו קרובים. כל אלה שירשו את ונחלו את ארץ ישראל. אז איך יכול להיות אישה שלא יהיה לו גואל? אלא הפסוק מדבר על זה שיש לו קרוב שיכול לגאול, והוא אינו רוצה לגאול, אינו רוצה לקח, ורואים מכאן שהרשות בידו, זה לא חובה, אלה הם דברי רבי יהושע. רבי אליעזר אומר, וגאל את ממכר אחיו, חובתו של הקרוב לגאול. אתה אומר חובה, מי אמר? או אינו אל הרשות, תלמוד לומר, פסוק נוסף. ובכל ארץ אחוזתכם גאולה תיתנו לארץ, שמהפסוק הנוסף הזה אנחנו לומדים שהכתוב כבאו חובה על הקרובים לפדות אם הם יכולים. שואלת הגמרא, אמרי לי רבנן לרב אשי, ואמרי לה, יש אומרים שרבינה אמר את זה לרב אשי. ביש למה לרב הונה, שהוא המנדה אמר שאמר, שהפסוק בכל ארץ אחוזתכם גאולה תיתנו לארץ, בא ללמד לרבות בתי ערי חומה שנגאל על ידי קרובים. מובן, היינו דכתיב,
בכל ארץ אחוזתכם, לא רק שדה אחוזה, שנכתבה קודם, ניגלת על ידי קרובים, אלא גם בית בעיר חומה. אלא לפי רב ששת, מאן דאמר, שהפסוק בא לרבות בתי חצרים, שיש חובה על הקרוב משפחה לגאול, שהכתוב, זה שהוא שנה פעם נוספת, זה בשביל לקבוע אותו חובה, מהי בכל, אפשר לכתוב, הוא בארץ אחוזתכם, ועצם זה שכתוב פעמיים, פסוקים שהקרוב גואל, אנחנו כבר יודעים שזה חובה. ונדע גם לבתי החצרים שהם כשדה אחוזה. כי הרי כתוב על שדה הארץ יחשב. אז למה כתוב, למה כתובה המילה הוא בכל? אמרת הגמרא נכון, באמת זה קושייה. והגמרא עכשיו שאלה נוספת על רב ששת. איתי ואבי מברייתא. אומרת הברייתא, מה תלמוד לומר ביחס לעבד יהודי שנמכר לגוי? כתוב שלוש פעמים יגאלנו. אחד מאחיו יגאלנו, או דודו או בן דודו יגאלנו, או משאר בשרו ממשפחתו יגאלנו. למה כתוב שלוש פעמים? זה בא לרבות כשכל הגאולות, כל מה שעומד להיגאל, להיפדות, שנגאלות כסדר הזה על ידי קרובים. מה אליו? וכי הברייתא לא מתכוונת לרבות בתי ערי חומה ועבד עברי שנמכר לישראל כמו עבד עברי שנמכר לגוי? ואם כן, אתה רואה שבתי ערי חומה נגאלים על ידי קרובים, איך אתה רב ששת אמרת שאינה נגאלת על ידי קרובים? עונה הגמרא, לא. מה הכוונה בתים? הכוונה לבתי החצרים ולשדה אחוזה. שואלת הגמרא, על זה כבר יש פסוק מפורש. בתי החצרים ושדה אחוזה בעד יכתיב, על שדה הארץ יחשב. בשדה אחוזה כתוב שנגאל על ידי קרובים מפורש בפסוק, ובתי חצרים כתוב שהם כמו שדה הארץ יחשב. אז למה צריך עוד פסוק? עונה הגמרא, כמו דאמר רב נחמן בר יצחק, במקום אחר. על פסוק שהוא בא ללמד שמי שיותר קרוב עליו מוטלת האחריות לפדות את השדה קודם, הקרוב קרוב קודם. אך הנמי גם כאן שכתוב יגאלנו שלוש פעמים, זה בא ללמד לקרוב קרוב קודם, שהוא צריך ראשון לנסות לפדות את בתי החצרים או את שדה האחוזה שהקרוב שלו מחר. שואלת הגמרא, על איזה עניין אמר רב נחמן בר יצחק שהפסוק בא ללמד לקרוב קרוב קודם? איך התמרד רב נחמן בר יצחק? וכאן הגמרא מביאה את השאלה השנייה מבין שתי השאלות, על האם אפשר לגאול עם קרובים. וזה בעצם השאלה הרביעית מהארבע השאלות בסדרה שהגמרא הביאה בדף חף עמוד ב' בתחילת השורות הרחבות סימן. אז זה השאלה הרביעית מבין הארבע שאלות שם. ההדי באי עליו לעניין הספק שהסתפקו בו בני בית המדרש. עבד עברי הנמכר לישראל נגאל לקרובים? מוטלת מצווה על הקרובים לפדות אותו, או אינו נגאל לקרובים? אליבא דרבי, לפי דעתו של רבי, אין את השאלה הזאת, לא תיבא אלך. דאמר שלפי דעתו, מי שאינו נגאל על ידי קרובים, דיינו באלה, אם לא נגאל על ידי קרובים, נגאל בשש. ככה הוא דורש. בכל אופן, אתה רואה מכאן שאותו עבד עברי שנמכר לישראל שנגאל בשש, הוא אינו נגאל על ידי קרובים. לא ניכנס כרגע לכל הסוגיה שם. אבל בכל אופן, רואים שלפי דעתו של רבי אלמה לא מפרק. רואים מפורש שעבד עברי לא נפדה על ידי קרובים. לפי מי תהיה כאן השאלה? כי תיבה אלך, אליבא דרבנן, לפי דעת רבנן שחולקים על רבי. והם סוברים שלא אומרים שנגאל בשש רק אחד כזה שאינו נגאל על ידי קרובים. מהי? כאן תהיה שאלה. האם הוא נפדה על ידי קרובים? יהודי שנמכר ליהודי אחר לעבד. האם קרובים פודים אותו או לא? מצד אחד אפשר לומר, ילפינן גזרה שווה שכיר שכיר. כתוב שכיר לעניין יהודי שנמכר ליהודי אחר. כתוב שכיר לעניין יהודי שנמכר לגוי, שכמו שיהודי שנמכר לגוי
התורה אומרת שהקרובים יפדו אותו, ככה גם יהודי שנמכר ליהודי, הקרובים יפדו אותו. ולא דרשי, לא דורשים מגלנו למעט, שדווקא היהודי שנמכר לגוי, הקרובים פודים אותו, ולא יהודי שנמכר ליהודי. עוד מצד שני אפשר לומר, שהם לא לומדים את הגזרה שווה, אלא דורשים את הפסוק, יגאלנו כדי למעט, דווקא לזה, יהודי שנמכר לגוי, הקרובים פודים אותו, ולא לאחר, יהודי שנמכר ליהודי אחר, הקרובים לא צריכים לפדות אותו. אז מה באמת התשובה? לפי דעת חכמים, האם קרובים פודים עבד יהודי שנמכר ליהודי אחר? מנסה הגמרא לפשוט את הספק מברייתא תשמע. הפסוק אומר, בכל ארץ אחוזתכם גאולה תיתנו. הבאנו מקודם את הברייתא, שהפסוק הזה בא לרבות, שבתים ועבד עברי נגאלים לקרובים. אז דיברנו לעניין איזה בתים הפסוק מתכוון. כעת אנחנו הולכים לדון על איזה עבד עברי הפסוק מתכוון שנגאל לקרובים. מה אליו? האם הברייתא לא מתכוונת בתי הרי חומה זה בתים שנגאלים על ידי קרובים? ועבד עברי הנמכר לישראל שגם הוא נגאל על ידי קרובים? תוכל הגמרא לא. עבד הכוונה, עבד עברי הנמכר לעובד כוכבים. שואלת הגמרא על העבד הזה, העברי הנמכר לעובד כוכבים, מפורש כתוב בו, בעד יכתיב בי, או דודו או בן דודו יגאלנו, שהוא נגאל על ידי קרובים. למה צריך את הפסוק הזה של בכל ארץ אחוזתכם, גאולה תיתנו לארץ לרבות? מתרץ את הגמרא, הפסוק ההוא של בכל ארץ אחוזתכם גאולה תיתנו לארץ, הפסוק כתב דרשה פעם נוספת כדי לקובעו חובה שהקרובים מחויבים לפדות אותו, את אותו יהודי שנמכר עבד לגוי. ואפילו לפי רבי יהושע של עניין מי שמוכר שדה אחוזה, הקרובים לא מחויבים לפדות, אבל מי שנמכר לגוי, הקרובים כן מחויבים לפדות אותו כדי שהוא לא יתאמה ויתערבב בין אומות העולם. נסה הגמרא לתרץ מברית אחרת תשמע. ראינו ברייתא, מה תלמוד לומר במי שנמכר לעובד כוכבים, שכתוב שהקרוב יגאלנו, או דודו, או בן דודו יגאלנו, כתוב שלוש פעמים יגאלנו, שלושה פעמים. זה בא לרבות כל הגאולות שאתה בא לפדות, שנגאלות כסדר הזה. את מה זה בא לרבות? מה אליו? וכי זה לא בא לרבות בתי הרי חומה, שמוכר בתי הרי חומה. וכן, עבד עברי הנמכר לישראל, ששניהם נגאלים על ידי קרובים, אז תהיה לך תשובה, שעבד עברי הנמכר לישראל נגאל על ידי קרובים, דוחה הגמרא לא. הכוונה היא על בתי חצרים ועל שדה אחוזה שנגאלים על ידי קרובים. ואם כן נשאלת השאלה, הרי בתי חצרים בעד יכתיב בו, כתוב שם מפורש שזה על שדה הארץ, יחשב שזה כמו שדה אחוזה ששם נאמר מפורש שזה נגאל על ידי קרובים. מתרץ את הגמרא, אמר רב נחמן בר יצחק, מה שכתוב יגאלנו שלוש פעמים, זה בא לרבות לקרוב, קרוב קודם, שככל שהוא קרוב יותר, מוטלת עליו החובה קודם לפדות את השדה או את הבתי החצרים. אז אם כן, סיימנו עם הסדרה של השאלות, ועם הנושא הזה של הנדלן, מכירת נכסים בארץ ישראל, וכעת אנחנו חוזרים חזרה לנושא העיקרי של הפרק שלנו, שעוסק בדיני קניינים. דיברנו על קנייני אישה, איך היא נקנית, דיברנו על קנייני עבדים יהודים, עבד יהודי שנמכר ליהודי אחר, שהוא נמכר בדרך כלל לשש שנים, עמה עברייה שנמכרת לשש שנים, ואם עבד רוצה להישאר לעבוד אצל האדון הישראל, היהודי שלו, לפני שמסתיימות שש השנים, אם אמור יאמר העבד, כמו שאומרת התורה בפרשת משפטים, ספר שמות, אהבתי את אדוני, את אשתי ואת בניי, לא יצא חופשי. אז והגישו אדוניו אל עדי אתו אל המזוזה, ורצה אדוניו את אוזנו במרצע ועבדו לעולם. זאת אומרת, רוצים, מנקבים את אוזנו של העבד, על דלת, על המזוזה, ועל ידי זה הוא נהיה עבד נרצע, והוא עובד עד היובד. איך הוא נקנה? באיזה קניין? על ידי הרציעה, דכתיב, ורצה אדוניו את אוזנו במרצע, וגומר, על ידי זה כתוב, ועבדו לעולם עד היובד. מתי הוא יוצא לחירות? קונה את עצמו, אומרת המשנה, או כשמגיע שנת יובל, או במיטת האדון. כשהאדון מת, העבד יוצא לחירות. מניין שהוא אינו עובד אצל היורשים? דכתיב, הפסוק אומר, על אותו נרצע ועבדו לעולם, ולא את הבן ולא את הבת של אותו אדון. מה שכתוב, ועבדו לעולם, מהמילה לעולם לומדים, לעולמו של יובל, עד שנת היובל. אי אפשר לומר שזה הכוונה לעולם ממש, כי כתוב ושבתם איש אל אחוזתו
דורשים מהפסוק הזה, שאפילו עבד נרצח חוזר ומשתחרר ביובל. ויהיה הגמרא תנו רבנן ברייתא שעוסקת בהלכות המרצע שעושים בו את הרציעה לעבד הנרצח. פסוק אומר, ורצה אדוניו את אוזנו במרצע. אין לי אלא באותו כלי שנקרא מרצע, שעשוי ממתכת. מניין לרבות דברים נוספים. איזה דברים מרבים? אז יש ויכוח בין רבי יוסי ברבי יהודה לבין רבי. לפי דעת רבי יוסי ברבי יהודה, באים לרבות כל דבר שאפשר לעשות בו נקב. אפילו אם הוא אינו ממתכת. כמו הסול, שזה קנה עץ מחודד, והסירה, שזה קוץ, והמחת, שממתכת, והמקדח, חפץ חד שקודחים איתו, והמכתב שחורטים בו בפנקס. מניין שגם בהם אפשר לעשות רצייה? תלמוד לומר, בפרשת ראה, ולקחת את המרצאה. מילה ולקחת באה לרבות כל דבר שניקח ביד, וראוי לרצייה, אפשר לרצוע בו דברי רבי יוסי ברבי יהודה. רבי אומר, מה שכתוב מרצע זה בא לרבות מה מרצע מיוחד של מתכת, שהוא עשוי ממתכת, אף כל חפץ אחר שראוי לרציעה קשה רק אם הוא של מתכת, אבל אלה שעשויים מעץ או מקוץ, סול וסירה אינם קשרים לרציעה, כי הם אינם של מתכת. הגמרא תבאר במה הוויכוח. דבר אחר, הברייתא מביאה כאן דרשה, מה שכתוב ולקח את המרצע עם ה', שזה בא לרבות ולהביא אפילו את המרצע הגדול, שהוא מאוד מאוד קשה לעשות בו נקב קטן, אלא זה ממש נקרא חיתוך, בכל זאת הוא קשר. ויכוח נוסף לעניין רצייה. אמר רבי אלעזר, יודן, שהיה בריבי, הכוונה גדול וחשוב בדורו, הוא היה דורש. איכן באוזן עושים את הרצייה כשהן רוצים? לפי דעת יודן בריבי, אין רוצים אלא במילתא, בעלייה של האוזן, בחלק הרך של האוזן, למטה. וחכמים חולקים. הם אומרים הוכחה שלא המקום של הרצייה הוא בחלק התחתון של האוזן, איפה שהבנות שמות את העגילים בדרך כלל. שהרי יש הלכה, כהן שנמכר עבד עברי, אי אפשר לעשות לו רצייה. אין עבד עברי כהן ירצה מפני, שעל ידי הרצייה הוא נעשה בעל מום. והגמרא דורשת בהמשך, שהוא צריך לחזור על משפחתו לאותו ייחוס של משפחתו, שהוא יוכל להמשיך לעבוד בבית המקדש. ואם תאמר שהרצייה נעשית במלטה, כשאדם יש לו נקב שם, אם שם הם רוצים, איך עבד עברי כהן יעשה בעל מום? זה הרי לא מום, אלא רק אם עושים בסחוס שם, במקום ש... החלק הקשה שבאמצע האוזן, רק זה הופך אותו לבעל מום. לכן חכמים סוברים, מזה שאתה רואה שכהן אינו נרצה כדי שלא יהיה בעל מום, זה אומר שהרצייה אין נרצה אלא בגובה של אוזן, במקום הזכוס, בחלק העליון, שבזה הכהן באמת נפסל לעבודה ולכן הוא אינו נרצה. בכל אופן ראינו ויכוח בין רבי יוסי ברבי יהודה ורבי, מה מרבים ולקחת, איזה עוד כלים אפשר לעשות בהם רצייה, האם רק ממתכת או גם בשאר דברים. ומה כמפלגה, מה סברת הוויכוח? דרבי שהוא מלמד דף, שהוא לומד רק ממתכת, דריש בכל התורה בדרך, שיש לשון כוללת ומפורטת יותר, כלל היו פרטי, על ידי כלל ופרט וכלל. שכמו שהגמרא הולכת ומפרשת, הפסוק אומר ולקחת, מה אל תיקח? זה לשון כוללת, לא כתוב דבר מפורט. אז קודם כל כתוב כלל. ואחר כך כשכתוב מה לקחת, כתוב מרצע, אז יש כאן פרט. עכשיו אם כן, יש כבר כלל ויש גם פרט. אחר כך כשכתוב איפה עושים את הרצייה, באוזנו ובדלת, עם מה? זה שוב פעם לשון כוללת. חזר וכלל. אז אם כן, יש כאן כלל, ופרט, וכלל. ואיך דורשים כלל ופרט וכלל? אי אתה דן לפרש את הכלל, אלא כאין הפרט. כשהתורה אומרת לשון כוללת, זה אומר הכל, אבל אחרי זה כתוב לשון מפורטת, זה אומר זה, ולא הכל. אז הייתי אומר רק זה, לא, אבל כתוב שוב פעם לשון כוללת, זה אומר שהפרט ראה רק דוגמה
כדי שתדע שדברים שדומים לו, זה מה שכולל הכלל. אז מה דומה לפרט? מה הפרט מפורש? מרצה של מתכת. אף כל מה שאתה לומד מהכלל, שאפשר לרצוע בו, צריך להיות של מתכת, אבל לא סול וסירה שהם עשויים מעץ. רבי יוסי ברבי יהודה, הוא דריש בכל התורה, כשיש לשון כוללת ומפרטת וכוללת, הוא לא לומד כלל ופרט וכלל, אלא בדרך של ריבוי ומיעוטי, ככה הוא קיבל, ללמוד בדרך של ריבוי ומיעוט, והוא מפרש בדיוק איך דורשים. מה שכתוב לשון כוללת ולקחת, מה תיקח? מרבה כל דבר, ריבה. מרצע מיעט, באוזנו ובדלת חזר וריבה. כשיש ריבוי ומיעוט וריבוי, כשדורשים בדרך הזאת, אומרים, ריבה ומיעט וריבה, הוא ריבה את הכל חוץ מדבר אחד, שהוא הכי פחות דומה למיעוט. מהי רבי? מה הוא מרבה? רבי כל מילה, מרבה את הכל. ומהי מיעט? הוא מיעט שלא ירצה על ידי סם. הברייתא למדנו, אמר מר, המרצע עם ה' הידיעה, זה בא להביא אפילו מרצע גדול, אף על פי שזה ממש עושה חיתוך, זה לא נקב כל כך קטן. מהי משמע, מאיפה לומדים שהמרצע זה מרצע גדול? כמו דבריו שאמר רבא לעניין, שהתורה אוסרת לאכול גיד מיוחד במה שנקרא גיד הנשה. עכשיו יש לו את זה בשני בירך יש לו את זה, בכף הירך. עכשיו יש לו שני ירחיים. איזה ירך זה גיד הנשה? כתוב, הירך בהידיעה, זה בא ללמד, המיומנת שבירך, שזה ירך ימין. אז אתה רואה שעם הידיעה מדברים על המיוחד שבירך. ההכנה מלעניין המרצע עם הידיעה, הכוונה למיוחד שבמרצעים, הכוונה למרצע הגדול. בברייתא למדנו את דבריו שאמר רבי אלעזר, שיודן בריבי היה דורש, כשהן רוצין איפה באוזן היו עושים את הרציעה, בחלק הרך שבתחתית האוזן, אין רוצין אלא במלטה. חכמים אומרים, מה פתאום? בחלק שיש בו סחוס, בחלק העליון יותר. כי הרי אין נבד עברי כהן נרצה מפני שנעשה בעלמום. ואם אתה תעשה בסחוס, זה עושה אותו בעלמום. אתה לא יכול לעשות לו רציעה. לכן רואים מכאן שהרציעה נעשית במקום שיש סחוס, ולא במלטה בחלק הרך למטה. שואלת הגמרא, אבל מה אכפת לך שהוא יעשה בעלמום? אמר רבא ברב שילה, יש לי דרשה ממה שאמר קרא, כשהוא חוזר ושב אל משפחתו, לאותו חזקה שהוא מוחזק שבמשפחתו, ואם הוא כהן צריכים לתת לו לחזור לעבוד בבית המקדש. מסתפק את הגמרא, איבה היה להו. עבד עברי שהוא כהן, אתה אומר שהוא אינו נרצה. השאלה היא, מהו שימסור לו רבו שפחה כנענית? התורה אומרת בפרשת משפטים, שעבד יהודי שנמכר ליהודי אחר, מותר ליהודי האדון למסור לעבד שפחה כנענית, שהוא יביא ממנה ולדות, והוולדות של השפחה כנענית יהיו עבדים של אותו אדון. האם אפשר לתת את זה גם לכהן? מצד אחד אפשר לומר, שכל מה שהתורה התירה לעבד עברי לקחת שפחה כנענית, חידוש הוא, כי הרי ישראל אסור לו להתחתן עם שפחה כנענית. ואם זה חידוש, אז למה שתאמר שכהנים יהיה אסור להם? כי אסור לכהן להתחתן עם שפחה, גם לישראל אסור. אז כמו שבישראל יש היתר מיוחד, אז גם בכהן יהיה את היתר המיוחד הזה אולי. לא שנה כהנים ולא שנה ישראל. או דילמה מצד שני, אתה יכול לומר, מה אתה מדמה ישראל שהוא בדרגה אחת לכהן שבדרגה הרבה יותר גבוהה? שני כהנים. הועיל וריבה בהם הכתוב מצוות יתרות מיוחדות בכהנים, בפרט בפרשת אמור בספר ויקרא. אז אולי נאמר שלא יהיו מותרים בשפחה. יש בזה ויכוח בין רב לשמואל. רב אמר מותר לעבד כהן לקחת את השפחה הכנענית כשהוא נמכר לישראל, אותו עבד, ושמואל אמר אסור. אמר לי רב נחמן לרב ענן, שהיה מהתלמידים של שמואל, תגיד, כי הוויתו בימר שמואל, כשלמדתם בבית מדרשו של שמואל את ההלכה הזאת, לא שמתם לב לדקדק בדבריו? התנהגתם כמו כאלה שמשחקים בעסקום דרי התעלליתו? שיחקתם עם עסקום דרי? עם כלי משחק? מייץ? למה לא שאלתם את שמואל, מה איתם עלו תמרו לי מה? למה לא הקשיתם עליו מהברייתא הזאת? שחכמים אומרים, אין עבד עברי כהן נרצע מפני שנעשה בעלמום. והוא לא יוכל לחזור לחזקה של משפחתו לעבוד בבית המקדש. ואם תאמר כמו שמואל שעבד כהן
אין רבו מוסר לו שפחה כנענית, למה צריך להגיע שהוא אינו נרצה, כי הוא נעשה בעל מום, תיפוק לי, תאמר, יספיק לי לומר טעם אחר, אתה יודע למה הוא אינו נרצה? דבינה, כי הרי כדי שהעבד יתחייב ברציעה, הוא צריך לומר, הרי מתי רוצים עבד? כשהוא אומר, אהבתי את אדוני, את אשתי, אתה אוהב את אשתך, תחזור אליה. למה אתה רוצה להישאר עבד? אלא איזה אישה מדובר כאן? אותה שפחה כנענית שהאדון נתן לו. הוא צריך לומר, אהבתי את אדוני, את אשתי ואת בניי, אותם עבדים. והוא שאי אפשר לתת לו שפחה כנענית לקה, הוא לא יכול לומר את זה. אז זו סיבה לומר שהוא אינו נרצה. מה צריך להגיע לזה שהוא נהיה בעל מום? מזה שאמרנו את הטעם שהוא נהיה בעל מום, משמע שכן מוסרים לו שפחה כנענית. אז כשאל שמואל, תו לא מידי, אין מה להשיב על הקושייה הזו. מסתפק את הגמרא, היא באה היה להוא. כהן מהו ביפת תואר? יש הלכה מיוחדת שכתובה בתחילת פרשת כי תצא בספר דברים, שכשיוצאים למלחמת הרשות, יש מקרה שהתורה התירה להתחתן עם אשת יפת תואר, שזה יותר מיוחד, כמו שמפורש שם באריכות. השאלה היא, האם כהן גם מותר? צד אחד, כיוון שחידוש הוא, יש שם חידוש שזה מותר, כי הרי אפילו ישראל, זה יותר מיוחד שהתירו לו, כמו למשל אשת איש וכדומה, לא נעריך כרגע למה זה חידוש אצל ישראל, המפרשים מעריכים בזה. אבל אפילו אצל ישראל זה חידוש שזה מותר. אז אולי נאמר, לא שנה כהן ולא שנה ישראל, שגם אצל כהן זה יהיה מותר. עוד דילמה מצד שני, אולי נאסור, שאני כהנים, אצל כהנים זה שונה, הועיל וריבה בהן מצוות יתרות, יש להם מצוות מיוחדות, יותר משאר ישראל. אז אולי נאסור עליהם גם אשת יפת תואר. יש ויכוח בין רב שהוא אמר מותר לבין שמואל ושמואל אמר אסור. מביאה הגמרא שני לשונות על איזה מקרה הוויכוח. לפי הלשון הראשון, הוויכוח הוא לא בביאה הראשונה, בפעם הראשונה. אז דקולה על מלוא פליגת השארי, רב ושמואל מודים שמותר לכהן. למה? כי הרי כל היתר דלא דיברה תורה כשהתירה יפת תואר, אלא כנגד יצר הרע שמתגרה בו. וזה שייך גם בכהן. כי פליגי, כל הוויכוח זה בפעם, בביאה השנייה אחרי שהתקררה דעתו. רב אמר, מותר. ושמואל אמר, אסור. למה רב אמר, מותר? הועיל והשתריה, כיוון שהתורה התירה, השתריה התירה לגמרי. ושמואל אמר, אסור, למה? דאהביה לה גיורת. היא נחשבת גיורת, הוא מגייר אותה לפני שהוא מתחתן איתה. וגיורת אסורה לכהן, לא חזיה, כזונה. לפי הלשון השני, איקה דאמרי, הוויכוח הוא דווקא בביאה הראשונה, כי בביאה השנייה כולה אמרו לו פליגי, שאז היא כבר דאסירה, היא כבר אסורה על הכהן. למה? דאביה לה גיורת, היא כבר נחשבת גיורת והיא אסורה לכהן, כי פליגי, כל הוויכוח זה בביאה הראשונה. הסיבה שרב אמר מותר, דה לא דיברה תורה אלה כנגד יצר הרב, וזה שייך גם אצל כהן. למה שמואל אמר אסור? דווקא בגלל שאחר כך אסור לכהן להמשיך להיות נשוי לה. ואם כן, כולי אחד יקרינן בי. דווקא במקרה כזה ששייך שיתקיים בו המשך הפסוק וביתה אל תוך ביתך, שהיא תהפוך להיות אשתו. קרינן בי גם ביה ראשונה וראית בשביה שמותר לו פעם ראשונה. אבל כהן שכעת אנחנו אומרים שהוא אסור להישאר נשוי לה. אז אם כן, כולי אחד אלו קרינן בי וביתה אל תוך ביתך. כאן אנחנו אומרים שהיא לא הופכת להיות אשתו. של הכהן, אז אם כן, גם בפעם הראשונה אסור, כי לא קרינן בי וראית בשביה, אז אם כן, התורה לא דיברה לפי זה על כהנים, הם אסורים באשת יפת תואר. הביאה הגמרא ברייתא שדורשת את הפסוק שנאמר ביפת תואר, תנו רבנן, הפסוק אומר, שכשיוצאים למלחמת הרשות וראית בשביה אשת יפת תואר, היא מותרת. רואים מכאן דווקא, אם הוא חשק בה במלחמה בשעת שביה, אז היא מותרת, אבל לא... במקרה כזה שהוא לקח אותה כי הוא רצה להשתמש כשפחה כנענית, ואחרי שהסתיימה המלחמה הוא חוזר בו ורוצה להתחתן איתה, אז היא אסורה. זה ממה שכתוב בשביה. מה שכתוב, וראית בשביה, אשת יפה תואר, מהמילה אשת לומדים, ואפילו אשת איש מותרת לו במלחמה. חידוש. אשת יפה תואר, מה המילים יפה תואר מלמדות? שלא דיברה תורה ביתר הזה, אלא כנגד יצר הרע שמתגרה במחמת כן. ומה הסיבה שהתורה התירה את זה? כי מוטב שיוכלו ישראל
בשר חולות, בהמות חולות שנוטות למות, שנקראות תמותות, כשהן שחוטות, אף על פי שזה מאוס, הן מותרות באכילה, ואל יאכלו בשר אחרי שהבהמות מתו, תמותות שהן הפכו להיות נבלות, והן כבר אסורות באכילה. וגם באיפת תואר, התורה התירה על ידי הדחק, שאם לא כן, היה נושא אותה באיסור, מחמת שיצרו תוקפו. וזה מה שלומדים מאיפת תואר. ממשיכה הברייתא. כתוב שם בפסוקים, בפרשת כי תצא, וחשקת בה ולקחת לך לאישה, דורשים מזה, וחשקת אף על פי שאינה נאה, אם וחשקת, היא מותרת לו. בה, וחשקת בה, מה לומדים מהמילה בה? שאפשר לקחת רק אחת, ולא בה ובחברתה. ומה שכתוב, ולקחת לך לאישה, לומדים שהקידושין חלים, ליקוחין יש לך בה. מה זה לך לאישה? דורשים מכאן שהוא מותר לו לקחת אותה רק לעצמו, שלא ייקח שתי נשים, אחת לו ואחת לאביו, או אחת לו ואחת לבנו. מה שלומדים מבהביתה לתוך ביתך, מלמד שלא ילחצנה להיות איתה במלחמה, אלא אחרי שיקח אותה לביתו, ויעשה בה את כל התנאים שהתורה מפרטת בתחילת פרשת כי תצא, אז הוא יכול להתחתן איתה כדת, ועד כאן דף כ"א.